טוב, אז היי לכולם. כמו שאתם רואים, יש לי פה חבילה שקיבלתי מהדואר. זה בעצם הספר דרקון אדום, רד דרגון של תומאס האריס, הראשון בסדרת הספרים של חניבל, שהזמנתי וקיבלתי מהדואר. עכשיו אני הולך לפתוח את החבילה. כן, אז כמו שאנחנו יכולים לראות, זה באמת ספר, והדפים נראים כמו של ספר, יש עליהם טקסט, העטיפה של ספר, וסך הכל נראה שהוא בתור ספר עושה את העבודה שלו. אז אני ממליץ לכולם לקנות. תודה שצפיתם.